יש לנו דוגמה חיה מאוד יפה, אקטואלית לישראל, יש לנו את גרטה טונברג. גרטה טונברג, אם מחפשים על הכתבות בעברית, מקבלים הר של תשבחות ואקטיביזם וטה. אבל ילדה בת 17 אין לה חשיבה ביקורתית, מהסיבה גם הפשוטה שכדי לעשות חשיבה ביקורתית אתה צריך לדעת משהו. אתה לא יכול פשוט להתחיל להגיד ככה מצילים את העולם, אבל אתה צריך כאילו לדעת משהו. הם מוכרים חשיבה ביקורתית ובעצם עושים את ההפך. המרקסיזם מבוסס על הרעיון של ייצוג המדוכאים. צריך מהיסוד להגיד למה מה קרה. מי אמר שאתה מייצג מדוכאים? אתה לא. שלום, והיום בפודקאסט על המשמעות, אני תמיר דורטל, מארח שוב את צבי שלם, אנחנו בפרק השלישי בסדרת המרקסיזם שלנו. בפעם הראשונות הצגנו ככה את הנושא באופן כללי, ועשינו לו דימיסטיפיקציה, ובפעם הזאת אנחנו ננסה לראות איך המרקסיזם מגיע למערכת החינוך והורס אותה, בין אם עושה דברים בצורה לא יעילה או לא משיג את מטרת החינוך, בין אם רוצה להשמיד את מערכת החינוך ובעצם לקחת את המטרות המקוריות שלה ולהפוך אותם על ראשם, ועל זה בפרק הבא. שלום צבי. שלום תמיר. אנחנו נתחיל בקסם? כן, נתחיל בקסם, ועובד ככה. אנחנו עכשיו עושים בעצם שחזור של הקסם. שחזור. בפעם הראשונה אני לא אכלתי את ה... כן, על תמיר זה לא הצליח הקסם הזה. כן, אבל בוא... אבל הנה, הקסם עובד ככה. אומרים לבן אדם, הנה, אח שלי המציא את הקסם הזה, טוב, קודם נעשה אותו. אוקיי? אז הקסם הוא ככה. קח קלף, איזה קלף אתה רוצה? וואו, איזה קלף, איזה כיף. את זה. סבבה, קח אותו רגע. אוקיי, מה הבעיה בקסם הזה? כמו שאתה כן ראית, מה הבעיה? שאתה רואה את הקלפים. אני רואה את הקלפים. עכשיו, אח שלי המציא את הקסם הזה בתור בדיחה. הוא אמר, טוב, בוא נעשה קסם שפשוט אני רואה את הקלפים, וניתן לבן אדם לבחור, וזה בתור בדיחה. אבל אז הוא ראה שמלא מלא אנשים פשוט זורמים עם הקסם, הם כבר, פשוט זורמים עם הדבר הזה. עשיתי את זה אפילו למעשה, לאמא של רועי יוזביץ', שכולנו אנחנו מכירים, ועשיתי לה את זה למעשה זה 3 פעמים, עד שהבת שלה, בת 4, אמרה, אמא, הוא רואה את הקלפים. עכשיו עשיתי את זה גם לדוקטורים ולמלא אנשים, אז הרעיון זה, אני ממשיל את זה למרקסיזם. הכשלים במרקסיזם הם כל כך עמוקים ומופרכים, שחייבים לכפור בזה מהיסוד. אם קצת זורמים עם זה ונכנסים לראש של המרקסיזם, אז אתה כבר יכול להישאב ולהסתבך ולא לצאת מזה. אז לפני שניכנס ישירות לחינוך, אני רק רוצה להזכיר לנו מה החזון של מרקס. אוקיי, אז אני אביא פה ציטוט. זהו, אנחנו אוהבים ציטוטים, באמת בגלל שאת הדברים שאתה אומר הם כל כך לא מיינסטרים כיום באקדמיה, אז מאוד חשוב לנו שהדברים יהיו ממוסמכים. אז כן. אני ביקשתי ממך להכין ציטוטים, ואכן כן. הכנת. אז הנה ציטוטים. ותראו אם זה סביר יותר או פחות מהקסם שהרגע עשיתי. אז ככה מרקס, ב4 שנים לפני המניפסט הקומוניסטי, ב-1844. ככה, דת, משפחה, מדינה, חוק, מוסר, מדע, אומנות וכולי, הן רק דרכי ייצור ספציפיות. כלומר, מרקס, אנחנו יודעים שהוא היה נגד רכוש פרטי, אבל פה הוא בעצם מסביר מה נחשב הרכוש פרטי הזה, וזה כולל דת, משפחה, מדינה, חוק, מוסר, מדע, אומנות וכולי. הוא אומר שזה מקרים פרטיים של אותו חוק כללי, ואני לא אמשיך את כל הטקסט כאילו במקור, הוא פשוט בעצם אומר שצריך להתעלות מעל זה, כלומר להשמיד את זה. כלומר, אצל המרקסיזם כבר מהיסוד אצל מרקס, והמרקסיזם והנאו-מרקסיזם, הרעיון הבסיסי עובר, המימוש של האדם, עובר דרך השמדת הקיים. כלומר, וכדי לעשות את זה, המרקסיזם הרבה פעמים משלב, הוא תמיד בעצם משלב אמת, שמעתי ביטוי יפה של זה, marry a truth to a lie. אז נכון שפועלים במאה ה-19 סבלו, אבל המשך המשפט הוא, ולכן מרקסיזם. אז ההמשך הוא לא נכון, מתחילים במשהו אמיתי, אתה נכנס כבר לתוך המיסטיפיקציה, לתוך הקסם הזה, לתוך הכישוף, ואז ממשיכים עם משהו שהוא שקרי. נביא עוד ציטוט ממאו, שבעצם יישם את המרקסיזם, בצורה, לדעתי הוא הדגים לנו בצורה ממש יפה, את הדינמיקה, והנה ככה מאו. מאו אומר, מלבד המאפיינים האחרים שלהם, הדבר הבולט ב-600 מיליון תושבי סין, הוא שהם עניים וריקים. זה אולי נראה דבר רע, אבל במציאות זה דבר טוב.
העוני מוליד את הרצון לשינוי, את הרצון לפעולה ואת הרצון למהפכה. על דף נייר ריק, נקי מכל סימן, ניתן לכתוב את האותיות הטריות ביותר, לצייר את התמונות הרעננות והיפות ביותר. אז מה הוא בעצם אומר לנו? שטוב שאנשים יהיו סובלים, וטוב שאנשים יהיו ריקים. כלומר, ריקים הכוונה בלי תרבות, בלי היסטוריה, בלי מורשת, בלי שום דבר. הסבל שלהם, מה הוא בטוח שהוא ינתב את זה לכיוון תמיכה במהפכה, והוא רוצה אנשים ריקים, כי הוא רואה אנשים כחומר גלם. כלומר, המרקסיסטים, המעגל הפנימי שלהם, ההוגים הגדולים, מרקסיסטים, נאו-מרקסיסטים, הם רואים את עצמם כנעלים, כשיש להם תובנה שמעבר לאנשים רגילים. הם חושבים שהם בעצם אלוהים, שהם צריכים לעצב את העולם מחדש, שזה אומר גם לעצב את האדם מחדש. כן, אז זה אפשר להגיד, כל הדברים עד כאן היו סוג של סיכום של השיחה והשיחות הקודמות. כן. ועכשיו אנחנו בעצם רוצים לראות איך הדברים האלה הופכים להיות משהו שנקרא פדגוגיה ביקורתית, חינוך פרוגרסיבי, יש לזה עוד כמה שמות, SEL, Social Emotional Learning. למידה רגשית חברתית. זה יכול להיות גם לפעמים להיקרא למידה מבוססת פרויקטים. זאת אומרת, כל מה שהוא לא למידה קלאסית, אפשר להגיד, הוא מגיע מהעולם הזה של פדגוגיה ביקורתית או של העולם המרקסיסטי. אז פה באמת צריך מאוד להיזהר. אז אם המרקסיסטים משלבים אמת ושקר, אז אנחנו צריכים את ההבחנה ואת יכולת להגיד, אוקיי, אנחנו מקבלים שפועלים במאה ה-19 סבלו. אנחנו מקבלים שלמידה פתוחה זה דבר טוב. יש דברים שאנחנו באמת צריכים לקבל ולא להתנגד לדברים שהם האמת, ולשים לב מתי הרעיון הנכון, שאתה זורם מתי אתה זורם עם משהו שהוא נכון, ופתאום בלי שאתה שם לב מסיתים אותך לאיזה כיוון אחר. וזו אסטרטגיה פשוט על הכתב. יש לנו את ה-rules for radicals, כללים לרדיקלים, ששם... מי כתב את זה? סולולינסקי, 1971, והוא אומר ככה, כל האסטרטגיות האלה הן כתובות על ידי, נקרא להם המעגל הפנימי, אלה שמבנים את הכיוון האסטרטגי. אז הוא אומר, אתם צריכים קודם כל להקים תנועה, שאף אחד לא יכול להתנגד אליה. כלומר, תנועה, הדוגמה שהוא נותן זה נגד פולושן. אז כולם זורמים... מי יכול להתנגד לזיהום? מי יכול להתנגד? יפה. עכשיו, ברגע שיש לך כבר אנשים, כבר יש לך תנועה, אז הוא אומר, זה צעד קטן להגיד, אנחנו נגד political pollution. אתה משתמש במושג pollution ומשנה לו את המשמעות. political pollution, זאת אומרת, אתה צריך עכשיו להתנגד לכשלים בחברה הקיימת. עכשיו, ואומר, השלב הבא, אתה יכול עכשיו להגיד פנטגן פולושן. כלומר, קודם ליצור את המושגים, זה כמו קודם, הרעיון הוא תמיד ככה, תמיד. אתה מחתים אנשים על חוזה, אתה נגד פולושן, כן? בוודאי. יפה. עכשיו, לאט לאט אתה מוסיף אותיות קטנות. כמו נגיד, יש את, לא זוכר, נגיד, נראה לי זה היה פרגר יו, שהחתימו אנשים לגבי שריעה לא. זאת אומרת, אם אתה בעד זה שהמוסלמים יוכלו לקיים את הדת שלהם, כולל השריעה, אז כולם חותמים. ואז הם באו ועשו, האם אתה בעד זה שאפשר לעשות מילת נשים? כלומר, לא. האם אתה בעד זה שאפשר לזרוק הומואים מגגות? לא. האם אתה בעד זה שאפשר להלקות נשים שלא שמות חיג'אב? לא. האם אתה בעד לרצוח מתנגדים פוליטיים? לא. ואז אומר, אוקיי, זה שריעה לא. זה חוק השריעה שכל כך היית רוצה לממש. ואז אתה רואה שאתה מחתים אנשים על שריעה לא באופן מופשט כזה, אז 90 ומשהו אחוזי תמיכה וכולם שמחים, אבל כשאתה פורט את זה לפרוטות, אז אתה פתאום אומר, וואו, אני ממש מתנגד לזה, ואז כשאתה מגלה לאותם פעילים פרוגרסיביים, או לאותם אלה שהולכים בצעדות, שכל מה כל הסעיפים הקטנים האלה זה חוק שריעה, אז הם מתחילים כזה לגמגם, לא, אני בעצם, אני כן בעד שיהיה להם זכויות, סליחה, אני הולך. כן. ואני אנסה למצוא את הסרטון, ואם מישהו מוצא את הסרטון מהמאזינים, אז הוא מוזמן לשלוח אליי, ואני אוסיף אותו בתיאור הפרק. כן, המשחקי מילים מאוד משמעותיים לפרויקט המרקסיסטי. כדי שזה יעבוד, זה למעשה הכרחי, הם חייבים את היכולת לשנות משמעות של מילים. סולולינסקי ממש הדגיש את זה, אנחנו חייבים לנתק את המהפכנות ממרקסיזם, מקומוניזם, ספציפית מהמילה קומוניזם, כי קומוניזם לא נשמע לאנשים טוב, ולכן אנחנו צריכים אסטרטגיה אחרת. ממש, אז הרעיון של הנדסת תודעה, דרך החלפת משמעות של מילים, היא דבר מאוד משמעותי.
עכשיו אנחנו רואים בהפגנות עכשיו, אנשים צועקים From the river to the sea, ואומרים להם, מראיינים אותם, What river? What sea? ואתה רואה שהרבה אנשים שם אין להם שום מושג. עכשיו, הכפירה המוחלטת במרקסיזם הכרחית, כדי שיהיה אפשר לתפוס שמה שנאמר, המילים שנאמרות, זה בדיוק ההפך המוחלט של מה שבעצם נעשה בפועל. מדברים למשל על חשיבה ביקורתית. אנחנו מייצגים חשיבה ביקורתית, אבל מה שהם עושים בפועל זה פשוט 100%, 180 מעלות מזה. מה שהם מלמדים אנשים, כל האנשים האלה בהפגנות האלה, הם לא עושים חשיבה ביקורתית, הם לא אין להם מושג באמת מה קורה, הם חושבים שחשיבה ביקורתית זה לשנוא את מי שאומרים לך לשנוא בכל רגע נתון. זה הדבר שמוצג בתור חשיבה ביקורתית. יש לנו דוגמה חיה מאוד יפה, אקטואלית לישראל, יש לנו את גרטה טונברג. גרטה טונברג, אם מחפשים על הכתבות בעברית, מקבלים הר של תשבחות ואקטיביזם וטה. אבל ילדה בת 17 אין לה חשיבה ביקורתית, מהסיבה גם הפשוטה שכדי לעשות חשיבה ביקורתית אתה צריך לדעת משהו. אתה לא יכול פשוט להתחיל להגיד ככה מצילים את העולם, אתה צריך כאילו לדעת משהו. ברור שילדה בת 15 או 16 או 17 גם פשוט לא יכולה לדעת כלום, ואת כל המורכבויות הגיאופוליטיות. מה זה אומר שגרמניה עכשיו סוגרת את תחנות הגרעיניות ועכשיו תלויה ברוסיה, מה המשמעויות של זה? אז הם מוכרים חשיבה ביקורתית ובעצם עושים את ההפך. בגלל זה אני חושב חייבים את הגישה הסקפטית באופן מוחלט. והמרקסיזם, המרקסיזם מבוסס על הרעיון של ייצוג המדוכאים, צריך מהיסוד להגיד, למה מה קרה? מי אמר שאתה מייצג מדוכאים? אתה לא. כן, מה שגורם להם תמיד לגמגם זה הסיפור הזה עם, תומאס סואל, או כל מיני הוגים ואנשים שמרנים, או, אתה יודע, דאגלס מרי, שהוא הומו, אז הם אומרים, לא, הוא לא הומו, הוא רק שוכב כמו הומו, אבל בעצם בכל הדעות שלו הוא ימני לגמרי, ולכן אנחנו לא מקבלים, הוא לא יכול לייצג את ההומואים. נכון. אז זה מה שאתה אומר, תגיד להם, אתם לא יכולים לייצג את ההומואים, לא משנה שאתם הומואים, שאתם קווירים, שאתם זה, אתם לא מייצגים את כלל הקבוצה. נכון. נגיד, כלל הלסביות מעוניינות בחיים שקטים, שלווים, להתחתן, או להקים משפחות, או לא להקים משפחות, או כל דבר שהאוכלוסייה הכללית רוצה. הם לא רוצים דווקא את האקטיביזם שאתם תומכים בו. נכון. או רוב הלסביות, אתה לא תראה שהן לסביות מהליכה ברחוב, הן לא נראות כמו הלסביות שבמצעד הגאווה. כן. ובעצם הם לא רשאים לייצג את הלסביות יותר מאשר הם רשאים לייצג את עצמם. כן. מה המהלך הזה של אני מייצג את, זה מהלך זדוני ברמות מאוד מאוד עמוקות. זה כל כך זדוני שקשה אפילו לתפוס את זה. כל שנה אנחנו משלמים עמלות באלפי שקלים לבנקים, לבתי השקעות, לחברות הביטוח, לקרנות הפנסיה ולחברות האשראי, וכולם אומרים לך, לך תתמקח איתם. אבל בואו, זה הרבה יותר קל להגיד מאשר לעשות. רציתי להמליץ לכם על בטר. זו קבוצה של מומחי הייטק ופיננסים שהבינה שהדרך היחידה לנצח את השיטה ולחתוך את העמלות אחת ולתמיד היא באמצעות הטכנולוגיה. הם פיתחו פלטפורמה שיודעת לעשות אנליזת עומק לתמונת המצב הפיננסית שלכם, או במילים אחרות יודעת איפה הכסף שלכם נמצא וכמה אתם משלמים עליו לכל הגופים, מצליבה את כל הפרמטרים הרלוונטיים אליכם באופן אישי, עם התוכניות שמציעים, עם כל הגופים הפיננסיים, 24/7. מגיבה לשינויים בשוק, מוצאת את האלטרנטיבות הכי רלוונטיות עבורכם, ומאפשרת לכם לחתוך את העמלות בלחיצת כפתור. סריקת החסכונות של החברה היא ללא עלות, והחברה מרוויחה רק ואך ורק אם הצליחה לחסוך לכם כסף, והם לא נותנים לאינטרסים אחרים להשפיע על השירות שמספקים. לפרטים נוספים חפשו בטר טכנולוגיה, או ייכנסו לקישור המצורף בתיאור הפרק. המהלך הזה של אני מייצג את, זה מהלך זדוני ברמות מאוד מאוד עמוקות. זה כל כך זדוני שקשה אפילו לתפוס את זה. כי זה בעצם להשתלט, להגיד, אתה צריך להזדהות כשחור, כאישה, כמדוכא על בסיס נטייה מינית או זהות מינית או מה שלא יהיה. אתה עכשיו חייב להזדהות כזה, ואני אגדיר מה הדמות הזאת, הפיקטיבית שהמצאתי, הזהות הפיקטיבית הזאת, מה היא צריכה להגיד בכל רגע נתון. כלומר, קודם אתה אומר, אני מייצג שחורים, שחור אמיתי הוא מי שיש לו את הזהות שעכשיו אני מגדיר מה היא.
שחור אמיתי, הוא עכשיו הולך באמצע הקורונה, הוא להפגין בעשרות אלפים ברחוב. אם אתה לא עושה את זה, אתה לא שחור. אז זה השתלטות על הזהות של האדם, ורידוד מוחלט שלה. כי להגיד מישהו שאומר, אני מייצג שחורים, זה אבסורד על פניו. מה זה אני מייצג שחורים? אני מייצג לבנים. מה זה הדבר הזה? ובתיאוריית הקוויר שכבר דיברנו, ג'ודית באטלר, שהיא מהמעגל הפנימי, רואים את עצמם כבוראי עולמות, על בסיס חורבות הקיים. זה ממש המנגנון לפעולה. והיא אומרת במפורש, שההומוסקסואלים הם משמשים כפרודיה לנורמלי, כדי לפרק את המושג נורמלי. אז אם אתה הומוסקסואל שרוצה חיים יציבים ונורמליים בחברה, אז אתה לא קוויר בהגדרה. קוויר זה שבירה, זה התנגדות, זה ההגדרה של המושג. אפשר לראות את ההגדרה של המושג של דיוויד אלפרין, קוויר זה התנגדות לנורמה. פשוט ככה. אז תיאוריה ביקורתית, שזה בעצם החינוך ביקורתי, מה שאנחנו רוצים לדבר עליו בשיחה הזאת, כן. זה התנגדות לחינוך, זה לא, או התנגדות לחינוך הקלאסי הרגיל. נגיד שבחינוך הקלאסי הרגיל, באו ולימדו תנ"ך על מנת שהילד יכיר את סיפורי העם שלו, אז בתנ"ך הביקורתי או בחינוך הביקורתי ילמדו ביקורת התנ"ך. כן. אני אתן דוגמה רגע מהחיים שלי. הגעתי לכיתה י"א ואני זוכר שמאוד שמחתי, אמרתי, זה יופי, לא נגענו בתנ"ך כבר מאז כיתה ט', נחמד שוב שהמקצוע הזה פוגש אותנו ושוב נמצא על סדר היום. ואז אני רואה אותה מסרטטת אותיות באנגלית על הלוח. שיעור ראשון, אתה יודע, בדרך כלל שיעור תנ"ך זה היה מין סיפור, בוא נלמד אותו, בוא נכיר אותו, מה קרה, מה המצוות, אתה יודע, פשוט להכיר את הסיפור. אז היא כתבה I, J, E, ובעצם אמרה שהתנ"ך הורכב על ידי X מחברים שונים, יש את המקור הכהני, שהם רוצים כוח לכהנים, בעצם זה מרקסיזם, והמקור הכהני הוא בעצם מנוגד למקור הישראלי, והמקור הישראלי מנוגד למקור של שם השם, ובעצם כל אחד מהמקורות מושך לכיוון שלו ורוצה יותר כוח, ויש ביניהם איזה מאבק, אבל מה לעשות? העורך של התנ"ך, אז בעצם הוא היה כזה טמבל, שהוא לא שם לב לזה שהמקורות סותרים אחד את השני, ולכן לנו החוקרים, או לנו תלמידי התיכון, יש את הפתח או את הצוהר לראות את המאבקי כוחות, זאת אומרת, הרי הנה יש פה סתירה בין פרק א' בבראשית, פרק ב', סתירה ברורה, למה השאירו את שני המקורות? כי בעצם יש פה מאבק כוח, והעורך היה כזה פלורליסט, הוא השאיר את כל המקורות לחיות להם, או לריב להם בשלווה על גבי דפי התנ"ך, ואז אמרתי, שנייה רגע, אז למה אנחנו לומדים את זה? כאילו, אם זה מאבקי כוח בין קבוצות מלפני 3,000-4,000 שנה, כאילו, לא מעניין אותי. אז בעצם היא גרמה לי כבר בשיעור הראשון בתנ"ך, בכיתה י"א, כאילו שירד לי כל הרצון ללמוד את המקצוע. זה ממש יישום של פדגוגיה ביקורתית, כבר נגיד בשנת 2004. כן. במערכת החינוך. נכון. אז יש הקשר מסוים שבו אתה יכול להגיד, בסדר, אפשר לחקור, לשאול מי כתב מה ולעסוק בדברים האלה, אבל השאלה מה המגמה. אז מה המטרה שלך? כלומר, יש דברים שיכולים להתאים לתואר שני, או לימודים אוניברסיטאיים, ויש מה שמתאים לכיתה ט', ויש מה שמתאים לכיתה ג', ויש מה שמתאים לגן חובה. אבל אם המטרה שלך היא להשתמש בכל כלי שיש לך, כדי לפרק את הזהות, אז אתה תוכל לעשות את זה. כלומר, אם המטרה שלך היא אני ניסחתי את הרעיון של המרקסיזם, הרעיון הבסיסי הוא שהאדם מגשים את ייעודו מתוך השמדת הקיים, כלומר המערכת החברתית הקיימת. אם זאת השאיפה שלך, אתה תמיד תצליח למצוא איזשהו הצדקה מוסרית, או הצדקה אינטלקטואלית, בוא נחקור נעמיק, למה לא? אבל אתה תיקח את זה מחוץ להקשר, ותשתמש בזה במקום באופן שבו זה משרת את המטרה של פירוק זהות. אז כבר הזכרנו פדגוגיה ביקורתית, רק ניתן נגיד מאיפה זה הגיע. אז ובעצם לא נקרא לזה פדגוגיה ביקורתית, נקרא לזה אולי הרס מערכת החינוך, או הרס הלימוד לשם ידע. אלה בעצם כל הגורמים שבאים להכניס למערכת החינוך את העיקר ההנאה, העיקר החוויה,
והנה, כמו שראינו, אותה מורה לתנ"ך, שבאמת היא הייתה מורה טובה, היא הייתה מורה טובה, ידענית, היא הרסה לי את לימודי התנ"ך לגמרי, וגם אני חושב שלשאר החברים, אחרי השיעור הראשון, אני זוכר שניגשתי להם בכיתה י"א, אמרתי להם, תגידו, מה זה היה עכשיו? למה השיעור שתמיד אהבנו, שתמיד כזה היה מאוד מחובר אלינו, תמיד, אז פתאום היא הפכה אותו לשיעור שוואלה, לא בא לך להיכנס, כי עכשיו מה היא רק מנתחת ואומרת, הנה, כשכתוב השם אלוהים, כאילו, י' ק' ו' ק', ואז אלוהים זה המקור הזה, ושכתוב רק אלוהים, אז זה מקור אחר, ושכתוב לדברים על כהנים, זה המקור הכהני, כאילו, מה זה נתן לי? אוקיי, אז עכשיו אני יודע שיש פה מאבקי כוח, או עד שכנעת אותי. ואז מה? אז אין בעצם סיבה, אני חושב שאפילו שאלתי את זה באותו שיעור, אז למה שאני ללמד עכשיו תנ"ך? ובעצם היא הרסה לי את החוויה, במקום להפוך את החוויה לחוויה טובה, היא אמרה, טוב, אין לך בעצם למה לשבת פה, אלא אם כן אתה רוצה להיות חוקר באקדמיה, או משהו כזה. וואו. כן, אז אפשר להבחין, אפשר לעשות פה הבחנה מאוד חדה, בין המטרה של מערכת החינוך, והמטרה של אידיאולוגיה המרקסיסטית, ולראות בקלות שזה הפכים מוחלטים. המערכת החינוך נועדה להעביר את הערכים של הדור אחד לדור הבא, להעביר ערכים וגם להקנות מיומנויות כדי להשתלב בחברה. אז הרעיון זה להמשיך את החברה, מערכת החינוך בחברה נועדה להמשיך את החברה. עכשיו, המרקסיסטים קוראים לזה the problem of reproduction. כלומר, זה שהחברה משמרת את עצמה, זה נחשב בעיה. כי אם החברה משמרת את עצמה, אתה מונע את המהפכה, אתה מונע אתה חוסם את הרעיון של בניית חברה חדשה על החורבות של הקיימת. אז יש פה ניגוד מוחלט, אבל מה שמרקסיזם הצליח לעשות, שזה דבר הישג באמת מדהים, מבחינה אסטרטגית באמת ראוי לציון, הצליחו לחדור לתוך מערכת החינוך. עכשיו, יש ספר שנקרא The Critical Turn in Education, אפשר למצוא אותו באמזון. שזה בתרגום בעברית של מהפכת או המפנה של החינוך הביקורתי. המפנה הביקורתי, כתב אותו אייזק גאצמן, והוא בעצם מתאר בלשון עבר איך מרקסיזם השתלט על מערכת החינוך המערבית. הוא אומר בשלושה שלבים, קודם היה ניסיון לאינדוקטרינציה מרקסיסטית בסיסית, הנה מרקס חשוב, ואז מרקסיזם דרך post-structural feminism. כלומר, מפה כבר אתה יכול לראות שהמרקסיזם הוא יודע להחליף אופני התקדמות. הרעיון של אני מייצג מדוכאים עובד לא רק עם פרולטריון, אלא גם עם אני מייצג נשים. מי החליט? אני החלטתי שאני מייצג נשים. אם את אישה שלא חושבת כמוני, אז את לא באמת אישה, או אתה לא באמת שחור, או אתה לא באמת הומוסקסואל. אז אותו רעיון עובד בכל מקום. השלב השלישי היה התקדמות המרקסיזם דרך תיאוריית הגזע הביקורתית. אז הדבר הזה התחיל ב-1985, כבר נכנס לתוך מערכת החינוך בארצות הברית, ספר של הברזילאי פאולו פריירה, שהוא במפורש היה מרקסיסט, ומי שקידם אותו לתוך המערב, כל זה כתוב בספר של ה-Critical Turn in Education, היה אדם בשם הנרי ג'רו. הנרי ג'רו. שהוא עדיין בחיים לצערי. הוא להגיד... לא, תראה, יש אנשים... תראה, בוא נהיה עקביים. אם אתה אומר שמטרת האנשים האלה היא להרוס את החברה, כן. ומטרת האנשים האלה בעצם לגרום לנו סבל, לגרום לנו במערב שאנחנו נקרוס, נסבול, נכבש על ידי אויב זר, אז הם אויבים, אין דרך להגיד לא, בוא נהיה הוגנים כלפיהם. הם לא הוגנים כלפינו, הם עושים את הדברים בצורה מאוד מאוד מניפולטיבית. מאוד, המהות היא מניפולציה, יש פה מהות מניפולטיבית, נכון? מבחינתי, אני לא חייב שהם ימותו, פשוט אני רוצה שלא יהיו, לשלול מהם את הסמכות המוסרית ואת הסמכות המקצועית. יש מאמר של הנרי ג'רו אחרי ה-7 לאוקטובר, שבו הוא מצדד לחלוטין בחמאס, ואחד הדברים המעניינים שהוא אומר שם, מאוד משמעותיים, זה אני יכול לשלוח קישור למאמר הזה, שהיריבים, ההגמוניה, כלומר החברה הליברלית, צריכה לחוש שהיא מתמודדת מול יריב שהיא לא יודעת להגדיר.
כלומר, הוא רואה את העמימות הזאת, הנרי ג'רו, מי שהביא את הפדגוגיה הביקורתית למערב ולישראל, אקדמאים מישראל הולכים ללמוד אצלו בקנדה עכשיו, נגיד בחודשים האחרונים מישהי שלחה לי תמונה של הרצאה שלו, אז הוא דוגל בעמימות. העמימות היא כלי אסטרטגי של הנרי ג'רו. כלומר, זה ההפך מחשיבה ביקורתית. חשיבה ביקורתית דורשת בהירות, אמיתית. כלומר, להבין על מה מדובר, להתבסס על ראיות, ולהגיע למסקנות אופרטיביות, איך משפרים את החברה. אבל ברגע שאתה רואה את העמימות בתור כלי אסטרטגי, ברור שאתה עושה משהו שהוא ההפך מחשיבה ביקורתית, ואנחנו צריכים להגיד, תשמע, אתה עושה בדיוק ההפך ממה שאתה מצהיר. אתה יכול להוכיח את הדבר הזה של מדוע מה שעושים זה לא חשיבה ביקורתית? בואו אולי ניקח את הדוגמה הזאת של הסמינר שעשו למורים לגבי חגי ישראל, שהוא בוודאי פדגוגיה ביקורתית, ודרכו נסביר מדוע אין בעצם ביקורתיות בדבר הזה. בואו נציג רגע את הטענה של למה הם טוענים. הם טוענים לזה שפדגוגיה ביקורתית היא בעצם לבוא ולהיות עם ראש פתוח כלפי המסורות, הם לא פוחדים לשחוט פרות קדושות, הם מפתחים איזשהו חוש של אנליזה, של לא להאכיל את הילדים ולהביס אותם בסתם ידע שהם לא יודעים לבוא ולבקר אותו קודם. ויש פה משהו רציונלי, יש פה משהו ביקורתי, יש פה משהו אקדמי ויפה שאנחנו נותנים לילדים. נכון. אבל אתה טוען שזה לא פדגוגיה ביקורתית, זאת פדגוגיה שהיא מאוד מאוד שעושה הרבה מאוד אינדוקטרינציה. המטרה היא להחליף את מערכת החינוך לשימור הקיים, להחליף את הרעיון המרכזי בפירוק הזהות הקיימת, כי זה החזון המרקסיסטי, שצריך לשבור את הקיים כדי ליצור חברה חדשה. אוקיי. של פירוק. אז בואו ננסה להוכיח את זה, בעצם למה דרך אותו סמינר, לא סמינר, זה השתלמות למורים בעניין חגי ישראל, לא מדובר פה בשום דבר ביקורתי. אוקיי. אז קודם כל, חשיבה ביקורתית, פדגוגיה ביקורתית, מה שמרקסיסטים אוהבים לעשות, זה להחליף משמעות של מושגים, או להשתמש להציג את אותו המושג בדרכים שונות. אז קודם כל אני אביא כן את הציטוט מהאקדמיה הישראלית הלאומית למדעים, שמסבירה במסמך המלצה למשרד החינוך, מה זה פדגוגיה ביקורתית. וכתוב במסמך ככה, נשלח, אפשר נשים גם קישור אליו, המונח פדגוגיה ביקורתית נטבע על ידי פאולו פריירה, שהיה פילוסוף חינוכי נאו-מרקסיסט. אף על פי כן, היום המונח כולל את החשיבה הביקורתית ואת הפרקטיקה של תיאוריית הביקורת החברתית כולה, כולל זו המרקסיסטית, הנאו-מרקסיסטית, הפוסט-מודרנית, את התיאוריה הפוסט-קולוניאלית, תיאוריית הגזע הביקורתית ואחרות. אוקיי? אז במסמך פנימי יחסית לא לציבור, למרות שהוא כן מופיע באינטרנט, אבל זה לא משהו לציבור, מוגדר שפדגוגיה ביקורתית היא פדגוגיה מרקסיסטית, בצורה מאוד מפורשת. עכשיו נלך למה שאמרת, זה השתלמות של חגית גורזיב, נדבר עליה. חגית גורזיב היא חברת סגל, לפי אתר של סמינר הקיבוצים, היא חברת סגל במרכז לפדגוגיה ביקורתית. ככה קוראים לו, אבל בתיאור שם לא נמצא את המונח מרקס, מרקס לא יופיע שם. שם זה כבר מינוח אחר, כי המינוחים משתנים לפי קהל היעד. זה דבר... כמה כנה ונחמד. כן, אם אי אפשר לעשות חתרנות כשאתה מדבר בבירות, זה לא עובד. חייבים לשנות את המשמעות של המילים כל הזמן. אוקיי, אז יש לנו את ההשתלמות מורים ספציפית שדיברנו עליה לפני התוכנית, של חגית גורזיב. רק עוד מילה אחת לפני ההשתלמות הזאת, נראה ספר שהיא כתבה. יש לה, חגית גורזיב היא מאוד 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 פעילה, לעידוד סרבנות. היא הייתה מהמקימות של ארגון שנקרא פרופיל חדש, ארגון שלא רוצה סימטריה מוסרית בין חמאס וישראל, והיא רואה את עצמה, היא הורתה את העטיפה של אנטי-מיליטריזם. היא מאוד מאוד לכאורה אנטי-מיליטריסטית. מה אכפת לי? שתהיה אפילו אנטישמית. יפה. עכשיו, אז חשוב לה לעודד את הרעיונות של סרבנות, חתרנות, סולידריות,
ויש לה ספר שמיועד לכיתה א' עד גן חובה, עד כיתה ב', שנקרא הנשים הגיבורות של פסח. אז הנה היא לכאורה, יופי, יש לנו מסורת, יש לנו עיסוק בפסח, נהדר. אבל התיאור, כבר בתיאור של הספר רואים שהיא מהללת את המילדות, ואומרת שהם, היה להם הרבה סולידריות, סירוב מופלא לגזרות של פרעה, וחתרנות. כלומר... דרך אגב, היא צודקת, באמת המסורת היהודית, שאומרת שלא החוק הוא מעל האדם, אלא המוסר הוא מעל החוק, וזה מעל האדם, ובעצם אפשר בשם המוסר המוחלט לבוא ולא לצאת לחוק, הוא מגיע באמת במסורת היהודית, בין נגיד שנתן הנביא מגיע לדוד ואומר לו, הוא הרי כאילו המלך, הוא אומר לו, תקשיב, אתה שלחת את בעלה של בת שבע לשדה הקרב, זה לא בסדר, אתה שלחת אותו למות בעצם. אז המסורת הזאת מגיעה מהיהדות, שמותר בעצם לסרב לחוק בשם המוסר. נכון. אז יש פה את הרעיון הזה של לסרב בשם הציווי האל, או הציווי מוסרי, שזה רעיון, זה נכון אמרנו, Marxism always marries a truth to a lie, אז זה אמירה הזאת של יש משהו מעבר לחוק של המדינה, זה נכון, אבל אם אתה ממשיך עם הקו המרקסיסטי, מה שבסוף נמצא מעל הכל, אחרי שמשמידים את החברה הקיימת, זאת תהיה חברה שמנוהלת מישהו שרואה את עצמו עם מגע ישיר לאמת. מישהו כמו מאו צטונג, שעכשיו הוא יגדיר מה האמת. ואז הביקורתיות הזאת תיפסק. זאת אומרת, יש ביקורתיות עד שתהיה מהפכה, וגם הביקורתיות הזאת היא רק כלפי דברים שאנחנו לא אוהבים. היא לא ביקורתיות כלפי כל דבר. נגיד, אם ישאלו אותי, שנייה, רגע, מה הביקורת שלך על הליברליזם, למרות שאני ליברל? אז אני אגיד, יש לי המון ביקורת על הליברליזם, הוא מאוד בעייתי בהמון דברים. ישאלו אותי מה הביקורתיות שלך על הסוציאליזם, אני אגיד, יש לו המון דברים שהוא בעייתי. זאת אומרת, בן אדם באמת ביקורתי, הוא יכול לבקר הרבה דברים. הוא לא מכוון כל הזמן לאיזו נקודה אחת, ואומר, בדבר הזה אין שום פגם, וזה... נכון. בוא נמשיך עם ההשתלמות. אוקיי, סבבה, בוא נראה את ההשתלמות. אז... לגבי פסח, היא אומרת שהגבורה של המילדות, אז אני אעבור על החגים. אוקיי, אז יש לנו השתלמות שחגית גור זיו העבירה, זה פשוט מופיע ביוטיוב, היא העבירה למורי תיכון. עוברת על חגי ישראל, תחת הרעיון של פתיחות אבל עכשיו נראה מה היא אומרת על כל חג. אוקיי, אז ראש השנה. כל חג מתברר איכשהו מקושר לאקטיביזם פמיניסטי. עכשיו, איך ראש השנה קשור לאקטיביזם פמיניסטי? אז יש פה משחקי אסוציאציות כאלה בעצם. אז ראש השנה זה ראש זה רציונליות, ומה שחשוב לעשות בראש השנה זה להפקיע את הרציונליות מהגברים לנשים. להגיד שבעצם נשים עושות רציונליות. אז, והיא מקדישה גם המון זמן לראש השנה של עמים אחרים. ממש מצגת שלמה, איך חוגגים בסן סלבדור, בהודו, בכל מיני מקומות, לא זוכר בדיוק את המדינות, אבל דילול. אז יש לנו הסתה ודילול. עכשיו, במורה, במקום לדבר על ערכים של ראש השנה, הזהות, אז תדבר על מלא עמים אחרים. חנוכה. איך חנוכה עכשיו קשור לאקטיביזם פמיניסטי, שאגב זה לא קשור לנשים. אקטיביזם פמיניסטי בהכוונה של הפדגוגיה הביקורתית לא קשור לנשים. זה קשור להשתמש שוב בטענה של אני מייצג מדוכאים, כדי לקדם אג'נדה אחרת. אני שולל מהיסוד, כשמישהו אומר אני מייצג מדוכאים X, הוא עושה את זה במסגרת המרקסיסטית, האמירה היא, אני מנצל אוכלוסייה X. אם עכשיו תהיה אישה שאומרת שלא מסכימה איתי, היא לא אישה. אוקיי, אז מה היא אומרת על חנוכה? אוקיי, אז מה אמרנו על חנוכה? אז עיוות מוחלט של רעיון הגבורה, קודם כל. אז גבורה, או שבנו באסוציאציה, או מה זה גבורה? שיש אויב אימתני, איום ונורא, ואתה מסכן את החיים שלך כדי כאילו להגן על המדינה ועל הערכים. אז יש פה סדרה של מהלכים קטנה שבסוף זה הופך למשהו אחר לגמרי. אז היא אומרת, נגיד, גבורה
כבאי, גיבור, הוא הולך להציל מישהו מהקומה הרביעית, אז זה גיבור, כי הוא מקריב למען ערך אחר, ואם הוא הולך רק, לא יודע, להביא מקומה הרביעית איזה כסף שלו, אז זה לא נחשב גבורה, כי זה בשביל האינטרס שלו. אז גבורה עכשיו זה הופך להיות להקריב משהו של עצמך למען ערך, ואז מה זה גבורה? גבורה זה גם אישה שתורמת את השיער שלה לחולי סרטן, זה גבורה. עכשיו, אתה יכול להעריך אישה שתורמת את השיער שלה לחולי סרטן, בלי לנחס לזה את המילה גבורה. יכול להגיד חמלה, נתינה, אתה יכול לתת לזה כל מיני מושגים יותר רלוונטיים. אבל המהלך הזה, הוא שובר את המשמעות הזאת של המילה גבורה. כי גבורה שכזאת מפריעה לאג'נדה. גבורה של מלחמה כנגד רוע אמיתי ממשי שנמצא מולך, זה לא חלק מהאג'נדה שהיא רוצה לקדם. כי היא רוצה בעצם להגיד בכלל, באג'נדת סרבנות שלה, היא בעצם רוצה להגיד שבכלל לא צריך צבא. זה בעצם הרעיון. אז אתה צריך לבטל את הרעיון של גבורה. אבל זה פשוט, אם מבינים את המטרה, אז הרבה יותר קל לראות להבין למה היא הולכת ממקום X ל-Y ל-Z, שפתאום Z הפך להיות משמעות אחרת למילים. היא אומרת שבחנוכה אנחנו דיכאנו את הקולות הנשים. עכשיו, איזה קולות נשים דיכאנו בחנוכה? אז דיכאנו מתברר היא אומרת, למכבים היו אמהות, היו להם אחיות. צריך אפשר לדמיין דיאלוגים, אז אתה מבין שבהשתלמויות שלה, היא הרי מדריכה מורים, מכשירה את הפרחי ההוראה, ואתה מבין שמה שקורה שם, שבמקום לראות מה כתוב בחנוכה, אז מתחילים לדמיין דיאלוגים, מה אמרה אשתו, אחותו של יהודה המכבי ליהודה המכבי. וכמובן שזה עוד הזדמנות להכניס עוד יותר אג'נדות אחרות. כן, האמת היא, אחת הביקורות היפות, דרך אגב, מאוד שווה לעקוב אחרי יגאל ליברן, שהוא העורך של הוצאת שלם, ואחד הדברים הכי יפים שאני אוהב בו, זה שהוא בא והוא לוקח סדרה כלשהי, ומוצא כל מיני פגמים. נגיד, בוא נדמיין את השיחה הזאת, נגיד שעשינו את השיחה הזאת לפני 10 שנים, אז הדגם של המיקרופונים הזה לא היה קיים, והבובות הנחמדות האלה לא היו קיימות, ויש פה ספרים שיצאו על אחרי שנת 2014, וכל מיני דברים כאלה. אז הוא בא ורואה סדרות, ונגיד, מראה איזושהי סדרה, נגיד הצבי, עכשיו סדרה חדשה של התאגיד, והסדרה בעצם מדברת על המאה ה-19 בארץ ישראל. אז הוא אומר, דבר ראשון, לא היו כל מיני פריטים בארץ ישראל, לא היו צמיגים למכוניות, אבל הדבר הכי חשוב, עזוב, לא היו מכוניות, אז בקרקרות היה להם כאלה מין קרקרות עץ, ולא קרקרות עם צמיג כלשהו שמצפה אותם. אבל הדבר הכי מעניין, הוא אומר, הדיאלוגים בצבי, הם לא דיאלוגים שיכלו להתרחש במאה ה-19. זאת אומרת, היחסי בני אדם לא היו כאלה. הקרבה, המגע בין אנשים, כל אופן הדיבור, כל הדיבור עם הידיים נניח, הוא לא היה. נגיד הם לקחו את הרוסית הקדומה, שהייתה כתובה על כרטיסי הרכבת, נגיד, ולא היה להם במקלדת את האות הנכונה שנמצאת שם. אז הוא אומר, זה לא היה כמה, אבל הדבר הכי מעניין הוא, האופן שבו בן אדם מדבר אחד עם השני, לא היה לדמויות במאה ה-19 את המחשבות מהסוג הזה. אז כשאתה לוקח בפדגוגיה ביקורתית, ואתה אומר, בוא נדמיין שיחה בין אשתו של יהודה המכבי ליהודה המכבי, וזה, עכשיו, מי אמר בכלל שהם דיברו? מי אמר בכלל היה מותר לדבר עם מישהו לפני יציאה לקרב, או שבכלל הם היו ברמת קרבה כזאת? יכול להיות בכלל שנשים וגברים היו מאוד רחוקים באותה תקופה, אפילו אישה וגבר ביצעו את הפונקציות שלהם אחד מול השני, ושלום לישראל. עכשיו, הדבר אחד היפים ביגאל זה שהוא באמת יודע מה סוג השיח, ואם מורה או מורה סתם יבואו ויגידו בואו תכתבו דיאלוג בתור משימת בית או הערכה חלופית בין יהודה המכבי לאשתו, אז יצא דיאלוג של המאה ה-21. כן. שלא אם מה יקרה לך, אם תצא לקרב, אני בודדה. לא, את לא תהיה בודדה, תמותי. למה היא תמות? כי אישה בלי מפרנס תמות. או הם לא יחשבו לכתוב כמו משהו כמו אם תמות, אני אחזור לבית של אבא שלי.
לבית של אמא שלי היו כותבים במאה ה-21, או אני אהיה בודדה ואף אחד לא ידאג לי, אבל גבר הוא היה המפרנס העיקרי באותה תקופה, זה היה הדבר המרכזי שחשבו עליו. כן. או עכשיו ימכרו את הילדים שלי לעבדות. ילד שלא למד היסטוריה מימיו בצורה רצינית, והוא לא מכיר את הקונטקסט ההיסטורי, הוא יכתוב דיאלוגים מטופשים, והמורה שלו, שגם היא לא למדה את זה מספיק טוב, כי היא עסוקה בפדגוגיה ביקורתית, היא לא תדע להגיד לו, טוב, הדיאלוג הזה לא נכון, כי אמורים למכור את הילדים לעבדות, ולא עכשיו ילדים יישארו סתם יתומים בבית שלהם, ייקחו להם את הנחלה, זה מה שקורה לאלמנות. כן. אז תראה, אתה באמת מדגיש את מה שהטעויות שיכולו להיות, ושזה לא באמת ככה, ויש לזה תופעות לוואי כאלה ואחרות. אני מסתכל על זה בצורה אחרת קצת. אני אומר, לחגית גור זיו, היא מהמעגל הפנימי יותר. היא מבינה שהמטרה שלה זה לפרק את הזהות הקיימת, כי זה החזון המרקסיסטי. כי צריך לפרק את החברה הקיימת כדי להקים חברה אוטופית חדשה. זה התפיסה שלה. עכשיו, כשהיא נותנת את המשימות האלה, אז היא לא מודאגת, אוי לא, זה לא יצא מדויק, אם זה מקדם את האג'נדה, זה טוב, אם לא, אז לא. כלומר, זה נורא פשוט. כלומר, הבעיה זה לא, הוא יצא טעות. עכשיו, אחד הדברים המדהימים שחגית אומרת באיזושהי הרצאה, שאני חושב שזה המהות, כלומר, מספיק היה להגיד את הדבר הזה, להבין ממה אנחנו עובדים. היא מדברת בשבע סרבנות כמובן, אבל היא מקשרת את זה לחווה. אוקיי? חווה היא מבחינת חגית הסרבנית הראשונה, שזה דבר טוב. למי היא סירבה? לאלוהים. אלוהים אמר, לא אוכלים מעץ הדת, חווה אכלה מעץ הדת. ומה קיבלנו מזה? אם חווה הייתה מקשיבה לאלוהים, היינו נשארים בורים ומטומטמים. אוקיי? אז אלוהים, בתפיסה הבסיסית של חגית גור זיו, ובהכללה המרכז לפדגוגיה ביקורתית, שזה פדגוגיה מרקסיסטית בסמינר הקיבוצים, מבחינתה אלוהים הוא הרע, הוא המגביל, הוא רוצה שתישאר מטומטם, ולא רק אלוהים אלא כל החגים. כל החגים הם משאירים אותנו בתרבות הקיימת, בחברה הקיימת, כלומר מקובעים, כלומר מי שבתוך המסורת שלו, בתוך הזהות הקיימת שלו, הוא מוגבל. היא מביאה בשורה של שחרור. ככה היא רואה את עצמה, ככה היא רואה את המסר שלה. לכן על ט"ו בשבט היא אומרת, בהרצאה הזאת, בתמילים האלה, אני הפכתי את ט"ו בשבט לחג של נשים. עכשיו, איך היא עשתה את זה? היא אמרה, אוקיי, ט"ו בשבט כבר עבר מחג של, כבר הפך ממשהו דתי למשהו של איכות הסביבה, ומה השלב הבא שהיא כבר עושה? אז יש לנו עכשיו, נוכל לדבר על אקטיביסטיות של איכות הסביבה, על מישהי שישבה לעץ, סקויה 2. אז זה מה שתעשו בט"ו בשבט. אז אוקיי. אבל אין לזה שום קשר לט"ו בשבט. אין לזה שום קשר. ואפילו אין לזה קשר למשמעות אולי פרוגרסיבית של ט"ו בשבט, שזה חג איכות הסביבה. כן, וגם אין לזה משמעות, אין לזה שום קשר לנשים. למרות שלכאורה הופכת את זה לאקטיביזם נשים, גם זאת לא הפואנטה. המרקסיזם עובד, נכון, ניוטון, הוא אמר, אני עומד על כתפי ענקים. אוקיי? אז יש במדע סוג של אתוס התקדמות, על בסיס הקיים. האתוס התקדמות המרקסיסטי הוא כביקורת על הקיים. אמרנו על קוויר, מבחינת ג'ודית באטלר, איך ההתקדמות היא לא מבוססת על עכשיו אנחנו משיגים עוד זכויות ועוד זכויות. לא, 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 לא. כי מבחינת ג'ודית באטלר אין דבר כזה בכלל הומוסקסואל, אין דבר כזה בכלל אישה, אין דבר כזה בכלל מציאות. הכל הומוסקסואליות ונשיות, כל דבר נובע מתוך השפה, מתוך חברה, שהיא כמו בתפיסה המרקסיסטית, האל, מה שמחליף את האל הרוחני זה הנורמות חברתיות. זה אותו פונקציות בדיוק, צריך להבין את המיתולוגיה הזאת. האל הרשע מוחלף על ידי הנורמות החברתיות הרשעיות, שהן גם יוצרות את הכל.
אין מציאות מחוץ עליהם גם. לכן ההתקדמות היא, זה עמוק וקשה להקל לזה, אבל זו באמת התפיסה. הדרך להתקדם הלאה היא כביקורת על הפמיניזם. זה ההתקדמות, זה הדימוי של נחש שאוכל את עצמו. חגית גורזיב, ואני רואה את זה, ראיתי את זה נורא יפה אצלה, היא סרבנית, כאילו אתה חושב, וואו, נורא חשוב לה, שלום. אבל לא, היא תוקפת את התנועה הסרבנית עצמה. על מה? על זה שהיא לא מספיק נשית. כלומר, זה מה שמטריד אותה. אם באמת היה מטריד אותה שלום ולא מלחמה, אז זה היה בראש סדר עדיפויות, אבל לא. יש, התנועה לסרבנות היא פטריארכית. זה אותו מהלך שנעשה בארצות הברית. הפוסט-סטרקצ'ר, האינטרסקשנליזם, מה הם עשו? הם הלכו לפמיניסטיות ואמרו, אתם גזעניות. הלכו ל-Black Liberation ואמרו להם, אתם פטריארכים. הם השתמשו בכלי הזה של אני מייצג בדוקאים, כדי לשלוט על כולם, כמו הטבעת הזאת משר הטבעות. One ring to rule them all, intersectionality. כי אני הסופר מייצגת מדוכאים, וכל מה שאתה יכול לחשוב אני מייצגת, אז זה המהלך. ואז אתה רואה את ההקבלה, אם אתה מכיר את המקורות המרקסיסטים, והנאו-מרקסיסטים, והפוסט-מודרניים, ואיך שזה גם בא לידי ביטוי בארצות הברית, אז אתה ממש יכול לראות את המקבילות של זה בישראל. אז המגמה היא, עכשיו, יש סוג של סמכות אפיסטמולוגית שהבנתי נגיד חגית מנחסת לעצמה. אני יודעת ליצור סמלים, מדברת על סמלים. עכשיו, אם אתה לא רגיל להתעסק בסמלים ביום יום, אז זה סוג של מיסטיפיקציה. זה אתה כזה, אוקיי, יש איזה משהו חדש כזה, ולכאורה מאוד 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 עמוק. היא אומרת, אני אוהבת סמלים. אז אתה אומר, אוקיי, סמלים זה טוב, אוקיי, יש איזה משמעות, זה חשוב. אבל אז מה בעצם היא אומרת? יש את הסמלים הקיימים, שהם המקבעים, ואני היוצרת. אני אצור לכם את הסמלים החדשים. אני אהפוך את ט"ו בשבט לחג של אקטיביזם נשים. אני אהפוך את פסח לזה. אני אהפוך את יום כיפור לזה. דווקא יום כיפור היא לא התעסקה, אולי זה יותר מדי. אבל אני ייצור לכם מציאות חלופית על בסיס החורבות של הקיים. כי ברור שכל המורים שהושפעו מההשתלמות הזאת וישמו אותה, אז ברור שזה החרבה של המסורות הקיימות. היא מתארת את מרדכי בתור אינטרסנט עצלן. אוקיי? עכשיו, בהשתלמות הזאת זה מעניין, איזושהי מורה אמרה לה, את מעוותת? את מעוותת? כאילו, עכשיו את הופכת פה את כל הדברים. היא אומרת, ואז הנסיגה היא, למה הנסיגה? לא. אני בסך הכל פותחת עוד אופציות, אני בעד פתיחות והרבה אופציות. התשובה היא לא. את לא פותחת אופציות. את לוקחת כל רכיב שאת יכולה, כל חג שאת יכולה, ומכוונת את כולם בדיוק לאותה נקודה. אקטיביזם נשי, את עושה ההפך ממה שאת אומרת שאת עושה. הקטע הוא שמאוד קשה להגיד את זה בצורה מנומסת. אפשר להגיד בצורה מנומסת, תראי, יש תופעת לוואי שיש חוסר דיוק פה ושם. את זה אפשר להגיד בצורה מנומסת, שמרנו על אפשרות השיח. אבל כשאומרים למישהו, אתה עושה את ההפך ממה שאתה אומר שאתה עושה. אתה אומר שאתה מפתח חשיבה ביקורתית, אתה עושה ההפך. אתה אומר שאתה מייצר פתיחות, אתה עושה ההפך. וחייבים להגיד את זה, כי זה מה שקורה. כי זה מה שקורה, ואם אתה לא אומר מה שקורה, לא תצליח לפתור את הבעיה. ולכן, אם כמה שזה יותר נוח לשמור על איזשהו מסגרת שיח שבה, טוב, בוא נדבר על תופעות לוואי שליליות אפשרויות וטעויות אפשרויות, כאילו זה מאפשר שיח, אבל אני אומר, לא. אי אפשר להתמודד עם הבעיה אם מתעלמים ממנה. והמהות המרקסיסטית דורשת את השמדת הקיים למען האוטופיה. לכן חייבים להגיד שזאת המטרה, ואיך זה קורה? ככה זה קורה. אוקיי, אז בהמשך לאותה השתלמות שעליה דיברנו על החגים וההוצאה של החגים מהקשרם, אנחנו רוצים לבוא ולדבר על SEL, למידה רגשית חברתית, שזה טרנד עכשיו בכל בתי הספר. מי שרוצה להרחיב על זה, אז דבר ראשון, יש על זה שיחה באמת מדהימה של ביגל שרייר, שכתבה את הספר נזק בלתי הפיך.
היא התראיינה אצל 3 מהפודקאסטרים שאני הכי אוהב, אצל ג'ורדן פיטרסון, ג'ו רוגן, ואצל ברי וייס. מי שרוצה את הכישורים אני אשלח, ובאמת היא דיברה על למידה רגשית חברתית, ואיך הדבר הזה במקום לעזור לרגשות של הילדים ולהפוך אותם לחזקים יותר, הופך אותם לחלשים יותר. אני אתן רק רגע דוגמה אחת, נניח שפתאום הייתה איזה נפתחה מלחמה ב7 לאוקטובר, או פתאום היה איזה פיגוע באיזה מקום, או אמא של אחד הילדים נפטרה לא עלינו, אז מה נוהגות היועצות לעשות, או מה הן אומרות למחנכים שכדאי לעשות? לשבת עם הילדים ולדבר איתם על הרגשות שלהם. עכשיו, מדובר באחד הדברים הכי גרועים שאתה יכול לעשות עם הילדים. לכאורה, לדבר על הרגשות, אתה נותן להם מקום, אתה בא ומראה להם שאכפת לך מהרגשות, אבל במקום מתוקן, מה שהייתה בא ואומר, אוקיי, אמא שלו נפטרה, או היה איזה מלחמה, או היה משהו רע מאוד, אני בטוח שכולנו עצובים, אבל, זאת אומרת, לא להתמקד ברגשות, אנחנו עצובים, ועכשיו בוא נתבחבש, בוא נדבר על הרגשות כמה שיותר, אלא אני בטוח שכולנו עצובים, אבל יש מישהו שיותר עצוב מאיתנו. לילך, שאמא שלה נפטרה, היא יותר עצובה. אולי אנחנו נוכל לעזור לה, אולי אנחנו נוכל לתת כתף, אולי יש לנו תפקיד מול לילך. אולי אנחנו יכולים לעזור, לסייע בשבעה, להוציא את לילך, לבוא לשבעה, לעשות משמרות, כמה יושבים שם. לא לדבר על הרגשות שלי ויותר להעמיק ולחטט בפצעים, אלא לראות איך בסופו של דבר לי יש תפקיד, אני חלק מקהילה, אני חלק מחברה, אני חזק, אני יכול לעזור, אני יכול לסייע. נכון, אני מודאג מהמון דברים, אבל דווקא כשאנחנו שם בשביל אחרים ועוזרים לאחרים, אז אנחנו הרבה יותר מאושרים, כי יש לנו תפקיד ואנחנו לא מסתכלים רק על עצמנו. כשאנחנו עוזרים לאחרים, ואת הדברים האלה פחות ופחות מדברים עליהם, ויותר מדברים על בוא נדבר על הרגשות, בוא נדבר על הטראומות, בוא נתמקד בהם, ואחד הדברים שהפסיכולוגים והפסיכיאטרים של הדור הקודם אמרו כשהיה דיכאון, זה הדבר הכי חשוב זה לא לדבר על התחושות, על דיכאון, על מה הם מרגישים, אלא לצאת מהמיטה, לעשות דברים מועילים, לעשות ספורט, והיום כבר פסיכולוגים לא ממליצים על ספורט, כי כאילו מי אתה שתטיף לו על אורח חיים כזה או אחר, עדיף שתאביס אותו בכדורים. אז זה ככה על ברי וייס, ובואו נדבר על SEL. אוקיי, יפה. אז אתה מביא את הפן של תופעות לוואי שליליות, שיכולות לנבוע משיטה טיפולית כזאת או אחרת. הקו שאני מולך הוא יותר חמור בהרבה, כי אני לא אומר שנוצרת תופעת לוואי כך וכך, אלא שיש אג'נדה מאוד מסוימת, שהכלים האלה, בתחום החינוך, בתחום הפסיכולוגיה, בתחום הרפואי, משרתים את האג'נדה הזאת. שוב, את הרעיון של מיגור החברה הקיימת כדי לייצר אוטופיה חדשה. אז בואו נראה מאיפה מגיע SEL. אז קודם כל בארץ, באמת הרבה אנשים שמקדמים SEL, הם שמעו אותו, ניסחו אותו בצורה שהכי מתאימה, לוקלית, בארץ. כלומר, SEL מתואר למורים בארץ, בצורה שתגרום למורים בארץ לרצות SEL. כאילו זה הקריטריון. יש מסמך של האקדמיה הלאומית הישראלית המדעים, מסמך אחר משציטטתי לפני כן, שמדבר על SEL, שממש אומר, חשוב בעצם להגיד להורים, ש-SEL מקדם את המיומנויות הלימודיות של התלמידים. אוקיי? אז צריך להגיד להורים את מה שההורים רוצים לשמוע. עכשיו, יכול בהחלט להיות מורה בארץ, שיתנו לו את הגרסה הזאת של SEL, והוא יעשה דברים בכיתה, יכול להיות שהוא אפילו יחשוב יותר על רגשות, וזה ישפר לו באמת את השיעור, באמת יכול להיות. שיגיד, וואו, באמת חשוב, סקרנות זה חשוב, גם אני כמובן בעד, והוא יעשה משהו נהדר, והוא יגיד, וואו, SEL זה נפלא, תתתתתת. אבל ה-SEL, הגופים שמקדמים אותו, סליחה שאני אומר, דיברתי על המסמך של האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים, באותו מסמך שבו הם כותבים שלהגיד להורים שזה משפר מיומנויות, מסבירים לנו באותו מסמך, אבל שלא להורים, כנראה אף הורה לא ראה את זה, ש-SEL חייב לכלול אלמנט ערכי, הכרעה ערכית, הכרעה בין איך שהם מגדירים את זה, דמוקרטיה נאו-ליברלית, שמדגישה אגואיזם
אינדיבידואליזם צר כזה ואינטרסנטיות, לעומת דמוקרטיה ביקורתית. מה זה דמוקרטיה ביקורתית? זה לחשוב על האחר ומודעות לאי הצדק ואי השוויון בחברה. אוקיי? אז קודם כל מעבר אוקיי, מה עדיף? חברה ליברלית או מרקסיסטית, שזה גם דיון שאפשר לדבר עליו, להורים בכלל לא מספרים שיש פה אלמנט ערכי. יש פה אלמנט בסיסי ערכי. כן, אבל תראה, להורים ישר עולה השאלה, ברגע שאנחנו ניקח שעות של מתמטיקה ונדבר על הרגשות, רגע, זה יפגע במיומנויות. אז אומרים להם שנייה, זה לא יפגע בשום מיומנויות, הכל בסדר, אנחנו נגיד מלמדים מיומנויות על ידי זה שהם ילמדו איך להתמודד עם הרגשות, הם יגיעו יותר מוכנים למבחן, והם ידעו איך, לא תהיה להם חרדת בחינות. זה בעצם המיומנויות, המיומנויות שקשורות לרגשות. נכון. זה לא מיומנויות אמיתיות של לכתוב בכתב מסודר, עם לשמור על השוליים ולא לדלג על שלבים. כן, אבל יש לנו בעצם כמה רבדים של הונאה. רובד אחד של הונאה זה ש-SEL לא מפתח את המיומנויות הלימודיות. גם אי אפשר אפילו למעשה, עוד רובד של הונאה זה שאי אפשר אפילו להגיד את המשפט SEL מקדם או לא מקדם, כי גם באותו מסמך אומרים לנו שאין הסכמה לגבי מה זה SEL. אז ברמה הלוגית הכי בסיסית אי אפשר להגיד X משפר משהו או X לא משפר משהו כשאתה לא יודע מה זה X ואתה לא יודע מה זה X. אז ההונאה היא א' שאתה אומר משהו על דבר שאתה אומר שהוא לא מוגדר, וב' שאתה אומר להורים שזה משפר מיומנויות וזה לא משפר מיומנויות. עכשיו כמובן מצדדי SEL התחילו להגיד יש מחקרים כאלה, יש מחקרים כאלה, לא. הפועל, באמת, כאילו, זה שאני אומר שזו עונה גדולה, זו עונה מאוד גדולה. הייתי במפגש עם גוף מאוד מרכזי בארץ, לא נזכיר את השם שלו כרגע, שמביא SEL לארץ, ואמרתי להם בעצם ככה, תגידו, אז יש איזושהי תוכנית, האם יש איזושהי תוכנית SEL, שאפשר פשוט להביא לארץ ולהפעיל? התשובה היא לא, אפס. למה? כי הכל צריך התאמות לוקליות. אנחנו צריכים לבנות בעצם מחדש את הדברים. אז בעצם יש אפס פרקטיקות, נגיד מערכי שיעור מוגדרים, או מערכי שיעור טכניקות מוגדרות, שהן טובות ואפשר להפעיל. יש אפס כאלה, פשוט אפס, זה כאילו מדהים. כשמישהו אומר יש אין סוף מחקרים ועשו על 20,000 תלמידים, התשובה היא יש בדיוק אפס. אוקיי? אבל מעבר לזה, הרובד הנוסף זה מעבר לשיח, האם זה משפר מיומנויות או לא משפר מיומנויות, יש את ההונאה עוד יותר עמוקה, זה שהדבר הזה מיועד לקידום אג'נדה ערכית מסוימת, שזה בכלל אפילו לא נכנס בשיח להורים. אוקיי? ומה אומר אותו אחד שהוא ראש קתדרת אונסקו בסמינר הקיבוצים, שאתה הבאת את הדברים שלו בשביל לתמוך בטענה שלך? אוקיי, אז לצד המרכז לפדגוגיה ביקורתית, שזה המרכז לפדגוגיה מרקסיסטית, אפשר לבקש מהם לשנות את השם, כי זה יותר מדויק ויותר ברור מה זה, כי זה זה. לצד זה יש את קתדרת אונסקו, יושב ראש קתדרת אונסקו, נמרוד אלוני, בן של שולמית אלוני, והוא פרסם מאמר שלו בתפוצת חוקרי חינוך, אז 600 חוקרי חינוך שאני נמצא בה, מאמר שבעצם מתאר את המהלכים שאנחנו יודעים כבר מה הם, בדוגמה הקטנה של ההשתלמות חגים, שהיא השמדת חגים, אז שם השפה יותר כללית. הוא מתאר בעצם את הרעיון של, למשל, פירוק הרעיון של אזרחות של מדינה, לטובת רעיון של אזרחות גלובלית. הוא ממש מתאר את זה בתור מטרה. אנחנו צריכים אזרחות גלובלית. למה? כי צריך עולם גלובלי כדי לפתור את הבעיות הקיומיות של אקלים, של בריאות, של מה שלא יהיה, אוקיי? אז לדעתי זה צריך להיות משהו שעובר על חוק החינוך. כן, כי בעצם חוק חינוך ממלכתי, אחת המטרות שלו זה לחזק את הלאומיות במדינת ישראל. בדיוק. ולחזק את ההזדהות עם המדינה. והוא בא ואומר, לא, אני נגד מדינת לאום. נכון, וכי צריך אזרחות גלובלית, אבל הוא לא אומר, אבל הגישה היא לא,
נגד, כאילו אחד מול השני. הגישה היא כאילו מין חתרנות, בוא לאט לאט נכניס את המושג של אזרחות גלובלית, נעשה את זה לאט לאט. גם אותו סוג של מהלך, אימום מושגים, אז חוקים סטנדרטים זה משהו שהוא מאוד לא טוב למרקסיסטים, מילים יציבות, סטנדרטים זה דבר מאוד מפריע. אז יש שם באותו מאמר רעיון של החוק יבש זה דבר בעייתי. במקום חוקים של מדינה דמוקרטית צריך לטפח אישיות דמוקרטית. נשמע יותר עמוק, יותר גמיש, יותר פתוח, יותר תתתתתתת. ועכשיו אם אתה לאט לאט בשיעור אזרחות מדבר יותר על אזרחות, על אישיות דמוקרטית, אז א' אתה מלמד פחות חוקים, פחות למה חשוב חוק יבש, למה חשוב להבין מה המסגרת, ואתה בעצם מטפח את הכיוון היותר רגשי, שהוא כאילו יותר פתוח, אבל כל העניין של יותר רגשי, יותר פתוח, זאת הונאה מוחלטת. כי הרגשות שלך, שזה לכאורה מתואר בתור השחרור, אנחנו בעד רגשות יותר משוחררים ולא לוגיקה מקבעת, הרגשות האלה ינוהלו. כמו שאמרנו על זהות מנוהלת, אתה עכשיו שחור חושב ככה, את עכשיו אישה חושבת ככה, אתה הומוסקסואל חושב ככה, עכשיו אתה יש לך תפיסה רגשית, רק שתדע, הרגש הנכון עכשיו הוא כך וכך. כלומר, זה אורווליאניות מוחלטת. כלומר, זה מה שיש לנו. עכשיו, יש מי שמבין שזה אורווליאניות, המעגל הפנימי הזה, ג'ודית באטלר מבינה בדיוק את המשמעות של משחקי המילים שלה. ג'ודית באטלר אומרת שצריך עוד ועוד ועוד מגדרים. למה? כדי שלא יהיה משמעות למושג. עכשיו, הדרג הבא, לא המעגל פנימי הזה, חוש בטוח שלהוסיף עוד שם של מוגדר. לפני השיחה דיברנו, אמרתי לך שיש ג'נדר פלואיד, אמרת, מה זה ג'נדר פלואיד? אז מי שמקדם את המושגים האלה, הוא יכול לחשוב שזה, אתה נותן כבוד למי שמזדהה בתור ג'נדר פלואיד. לא, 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 לא. אפס כבוד. המטרה היא לבטל את המשמעות של המושגים. אז אוקיי. אז נמרוד אלוני... דרך אגב, בוא נלך רגע למקום הפרקטי. אם אני לא רוצה שאנשים ישתו קפה, אז אני יכול או לפרסם מחקרים שמראים שקפה זה רע וזה מסרטן ואני לא יודע, או שקפה בעצם הוא מתבסס על עבודה של עבדים וילדים בדרום אפריקה ובדרום אמריקה וגורם להם לחיים קשים. או שאני יכול להגיד, תראו, בתי קפה, כשאומרים לכם הפוך, בעצם הם לאו דווקא יודעים למה הם מתכוונים. תביאו להם משהו, תביאו להם אפילו תה. ואז לאט לאט אני אלך לבתי קפה ואני אגיד, אפשר בבקשה הפוך חזק על סויה, הביאו לי, אפילו לא הפוך, הביאו לי פשוט חלב. עם נגיעה של כפית אספרסו. עכשיו אני אשתה, אני אגיד, אוי, נורא. אני אשתה פחות קפה אם המושגים יהיו לא בהירים, לא יהיו מדויקים. עכשיו, זה מה שהם עושים בעצם, הם באים והופכים מושגים שאנחנו מאוד אוהבים, כמו חירות, שוויון ושלטון החוק ודברים בסגנון הזה, ואומרים, לא, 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 זה לא מה שאתם מתכוונים. ואז אנחנו אומרים, טוב, אז בעצם לא כזה אכפת לנו מהשלטון החוק, כי מה שזה אומר זה בעצם לתת לאנשים לנהוג באיזה צד שהם רוצים של הכביש, אם אתה אישות דמוקרטי, אז מותר לך לחלק דירות לשלוש חלקים, כי אתה עכשיו היועמשית או משהו כזה, אז בוא נעזוב את הדברים האלה. כן. זה מה שהם עושים, הם פשוט נגד שלטון החוק, הם נגד קפה. כן. על ידי ערעור מושגים כחלק מניפת השיטות שלהם. מה שאמרת זה נורא מזכיר מה שעכשיו היה ב-AI, מכיר מה שקרה עם ה-AI תמונות של גוגל? מכיר, אתה יודע מה קרה? כן, כן. יפה. ביקשת תצא לתמונה של יהודה מכבי, אז עשה לך אותו שחור כזה עם תספורת מוהק, ואתה אומר, רגע, זה לא, ביהדות אסור להוריד את הפאות, מה המוהק? כן. או תעשה חיילים נאצים, אז עושה אותם גם שחורים כאלה, עם מגילים. בדיוק מה שאמרת בבית קפה, אז אתה מבקש מ-AI תמונה מסוימת, למשל, נגיד אפיפיור, אז לכל דבר שהוספת, שביקשת, הוא בעצם הוסיף לך למילות חיפוש, diversity או משהו כזה, ואז קיבלת משהו, ייצוג, נקרא לזה סוג של עיוות מתקן. הם חושבים שיש להם עיוות, הם יודעים, הם מתקנים את המציאות לכאורה על ידי זה שהם מביאים לך מציאות חלופית, שבעצם זה החזון שלהם. אתה מבקש מציאות, הם מביאים לך במקום את החזון שלהם, או מה שהם חושבים שיקדם את החזון שלהם. אוקיי. אז יש לנו בנמרוד אלוני את התיאור, המהלך היותר מגבוה,
באמת מאמר מדהים, בכותרת יש לנו, אנחנו צריכים לעשות את מה שהנון, מה שהידוע מורה לנו. כלומר, התפיסה המרקסיסטית, המהות שלה זה, אני אלוהים. כלומר, אני יוצר המציאות, אני יוצר הסמלים. זה ממש התפיסה. יש כאלה, הרבה אנשים אומרים, טוב, מרקסיזם זה כמו דת, אבל זה שונה מדת. בדת רגילה, יש לך משהו שהוא מעליך. זה חלק מהותי מהרעיון של דת, שיש משהו מעליך. במרקסיזם, פשוט אין את זה, זה לא קיים. זה כל המציאות הקיימת, היא המקביל, היא הכלא, צריך לשבור את הכלא, ואני בעצם יש לי גישה ידועה, ישירה אל הידוע. אוקיי, עכשיו, אז יש לנו את קתדרת אונסקו, בסמינר הקיבוצים. עכשיו אונסקו, צריך להבין אחד הגופים הגדולים שדוחפים את SEL בשלבים, שהם תמיד יגידו לכל אחד מה שהוא רוצה לשמוע, זה אונסקו. שהכריז על העיר הלבנה בתל אביב כאתר מורשת עולמי מצד אחד, דרך אגב דווקא לנו את כל האפשרות לעשות חידוש מבנים ולהרוס מבנים ישנים שאולי הם לא כאלה, הם בעצם הפכו 30% מהאזור של מרכז תל אביב לבניינים לשימור, מה שלא מאפשר בעצם למחירי דיור לרדת. כי אתה לא יכול עכשיו לבנות בניין בין 10 קומות או 20 קומות במקום הבניין המצ'וקמק של הבאוהאוס המכוער תכלס. אז הם בעצם דפקו אותנו בתל אביב ודפקו אותנו מהר הבית ואמרו שאין לעם היהודי שום קשר להר הבית. כן. זה אונסקו. כן, כן. זה כמו גוגל, כאילו כמו ה-AI של גוגל, מציגים לך את המציאות האלטרנטיבית, כי הם חושבים שהם מעבר למציאות. מה שהם ממש חושבים באמת שהמילה שלהם היא המציאות, כמו אל פרייר אפילו גם, שדיברנו על מרקסיסט של החינוך, אז הוא ממש רואה הם חושבים שהם היוצרים, בעזרת המילים, מילים יוצרות מציאות והם יוצרי המציאות. אז SEL נמכר בתור משהו שהוא לטובת הילד. עכשיו, יש מאמר של אונסקו שממש מדגים לנו, אפילו כבר בכותרת שלו, שהלמידה רגשית חברתית נועדה לקידום אג'נדה פוליטית. כי מה הכותרת? הכותרת היא SEL for SDG. SEL למידה רגשית חברתית for SDG. מה זה SDG? תשאלו. אז כדאי להיות מעודכנים, SDG זה Sustainable Development Goals, שזה המטרות של מה שנקרא אג'נדה 2030. האום רואה את עצמו בתור אמון על קידום אג'נדה 2030, שהיא חזון משיחי, כאילו מופרך ברמות אחרות, אבל כאילו, וזה לא רק אני אומר. זה בעצם אומר השאלה היא מה מטרת החברה, ה-company, לא ה-society. אז במורים מטרת החברה זה להרוויח כמה שיותר כסף בדרכים חוקיות, נכון? אם אני פותח עכשיו חברה, נגיד אינטל, אז המטרה היא להביא כמה שיותר ערך לבעלי המניות. אז אומרים שנייה, לתת זכויות עובדים, נגיד לתת למי שיולדת באינטל, שנה חופשת לידה ולא 4 חודשים. נגיד בעולם של פעם, בעולם של לפני 20 שנה. האם זה דבר טוב? אז בא המנהל של מחלקת משאבי אנוש ויסביר לדירקטוריון למה כדאי לתת שנה חופשת לידה לנשים. בתור, תראו, נשים יותר ירצו לעבוד אצלנו, נשים יותר הרגישו שהן רצויות בחברה, וגם אם יקבלו הצעה יותר טובה במקום אחר, אז בסופו של דבר זה לטובת בעלי המניות, כי אנחנו נוכל לתת משכורות קצת יותר נמוכות באינטל, כי הביטחון התעסוקתי מהסוג הזה והזה, לאנשים ייתן להם המון והם יהיו מוכנות. לכן בסופו של דבר, בשקלול של שנה חופשת לידה מול משכורות יותר נמוכות, החברה מרוויחה מזה כסף, רווח טהור. כן, כן. ובאג'נדת 2030 או SDG, אז בעצם אומרים שנייה. האם זה מקדם את הפמיניזם, האם זה מקדם את הקיימות, האם זה מקדם את החברה הפרוגרסיבית כפי שאנחנו רוצים אותה. ואז הדבר הזה בעצם יזכה לדירוג, והדירוג הזה יוביל כל מיני משקיעים כמו בלקרוק, כמו חברות ענק אחרות, להשקיע בחברות שיש להם לא לא רווח גבוה ברבעון השלישי, או שנה מוצלחת מבחינה חשבונאית, אלא הם
הביאו יותר דייברסיטי לחברה, יש יותר שחורים, יותר אוכלוסיות מוחלשות, יותר אנשים כאלה וכאלה. כן, אז כן, מה שאמרת עכשיו, את המהלך הלוגי הזה, תמיד, הדבר הזה, האג'נדה המרקסיסטית תימחר בתור, אני מזדהה איתך, אני איתך, אני בעד רציונליות, אני בעד חקר, אני בעד מוסר, אני בעד שוק חופשי, אבל הנה צריך להכניס את הרעיון הזה כדי לקדם את האינטרסים שלך. אז זה תמיד, זה המהלך הראשוני, גם בחינוך. SEL זה משפר לך את ציונים בחשבון, ברור שתרצה את זה. אז זה באמת ככה, אתה חושב נראה לי על ESG, שזה Environmental Sustainable, Environment Social Governance, אבל זה מחובר ישירות ל-SDG, סליחה שיש יותר בדרשת טובות, אבל כן. אז נכון, עשו את המהלך הזה בנוגע לאקלים נגיד, אמרו, עכשיו השוק בנוי לטווח קצר, אבל בגלל אקלים צריך לקחת את זה בחשבון ולעשות השקעת לטווח ארוך. מה זה טווח ארוך? נגד שינוי אקלים. אז אתה אומר, אוקיי, נשמע לי הגיוני. ואז לאט לאט משם ממשיכים לשנות אותך, כמו שהפכו את ט"ו בשבט לחג האיכות הסביבה, ואז פמיניזם נשי, ואז זה יהפוך לחג לא יודע מה. אז אתה צריך להבין את המפה כמו שהיריב רואה אותה. הוא צריך לחשוב איך סול אלינסקי היה רואה את זה. כשמישהו שם אומר לך פולושן, אתה אומר רגע, אוקיי? אתה מתכוון ללכת לשם ולשלבים הבאים. אז צריך להבין את מפת השטח מנקודת מבט של היריב. ונחזור ל-SDG, Sustainable Development Goals. כבר ב-2015, ערב לפני ההצבעה שזה עבר באום, הארגון, לא זוכר איך קראו לו, הארגון המדע העולמי, איזשהו מועצת מדע כמו האקדמיה הישראלית למדעים רק גלובלי, אמרו, תגידו, מה אתם עושים? המטרות פה סותרות אחת את השנייה. רק פחות מ-30% קשורות למדע, מה נסגר? אבל זה עבר בכל זאת. אז ככה, SDG זה אג'נדה פוליטית, שהמשמעות שלה בפועל זה, תנו לנו את הכוח לנהל את העולם. כאילו, זה מה שזה אומר. זה פשוט, זה מה שזה אומר. מתבססים על זה, על אג'נדה 2030, גם כבתשתית מוסרית, מקצועית כביכול, למהלכים של ארגון הבריאות העולמי, שזה גם משהו שהתעסקתי איתם. הם רואים את זה כתשתית מקצועית, מוסרית, חדשה, פיקטיבית, שאמורה עכשיו, על בסיסה, הם ידרשו כוח. ועל בסיסה, גם נמרוד אלוני הולך להגיד לנו, אנחנו צריכים אזרחות גלובלית, כי צריך את האום שנהל את העולם. אוקיי, אז זה ה-SDG, זה אג'נדת השתלטות על העולם, בצורה באמת מאוד מאוד פשוטה, זה מה שזה. עכשיו, אז יש לנו מסמך של אונסקו שאומר, SEL for SDG, כלומר, הלמידה רגשית חברתית, זה בעצם כלי להפוך את התלמידים לסוכני שינוי. במסמך הזה לא קוראים לתלמידים ולא children, קוראים להם development agents, סוכני שינוי. עכשיו, אנחנו מכירים את זה מישראל, אולי בדוגמה קלאסית, ואולי באמת דוגמה קלאסית, לפני 50 שנה, שבתי הספר חינכו את הילדים, לחנך את ההורים לא לקטוף פרחים כשהם הולכים לטיולים בטבע, לא לקטוף כלניות, לא לקטוף רקפות וכל מיני דברים כאלה. עכשיו, אני ואתה כמובן נגד כתיף של פרחים, כדי שעוד אנשים יוכלו ליהנות מהם, אבל הדרך שבה הובילו את זה הייתה דרך של להגיד לילדים, זאת האמת, זה נכון, אם ההורים שלך אומרים אחרת, אז הם טועים. וצריך באמת לשקול את הדברים האלה אחד מול השני. אני נגד כתיף רקפות, אני נגד ערעור הסמכות ההורית. מה יותר חשוב? אז כמובן, הסמכות ההורית, והיכולת של הורים לבוא ולהעביר את המורשת לדור הבא יותר חשובים, מאשר עוד כלנית ועוד רקפת. כן, למעשה, עוד מסמך אחרי של האקדמיה למדעים, משתמש בדוגמה הזאת. הוא אומר, הנה, פה ראינו מוצדק, היה שמורים יחנכו תלמידים לחנך הורים, הם רוצים להשתמש בקו הזה, בהיגיון הזה, להקשרים נוספים, לקידום אג'נדה 2030. עכשיו, רק תראה במשפט מתוך ממש בפסקה הראשונה של המסמך של אונסקו על SEL for SDG, למידה רק חברתית, כדי להפוך את התלמידים לסוכני שינוי למען האג'נדה הפוליטית הזאת. אז ככה, אז אומרים eradicating poverty, מיגור עוני, a social objective might entail, at least in the short term,
working the self to the point of compromising well-being, another SDG. כלומר, מה נאמר פה? נאמר, אחד המטרות של SDG זה מיגור עוני. אתה אומר, מיגור עוני זה דבר נהדר, מי יכול להיות נגד מיגור עוני? אבל, שזה דבר נהדר, אבל, אומרים לך פה, שעכשיו הילד בכיתה ב' צריך כל כך להיות מוקדש למיגור עוני, שזה יבוא על חשבון ה-well-being שלו, והחלק האחרון הוא, דעתי, אחד הדברים וגם מאוד רואים לציון. למה חשוב לשמור על ה-well-being של התלמיד? אז נגיד לפני כמה שנים היית אומר, לא, מה זאת אומרת? well-being, כאילו, טובת התלמיד, ברור שאתה רוצה טובת התלמיד. לא. well-being זה עוד SDG. זה אחד מה-17 המטרות של האום. כלומר, יש פה החלפה של התשתית המוסרית של החברה האנושית. כלומר, זה המהלך. משהו לא מוצדק כי יש זכות לחיים, לרכוש, יש כל מיני זכויות אדם. לא, לא, לא. התשתית המוסרית, ההצדקה היחידה לדברים היא אג'נדה 2030, ומי היחידים שיודעים לפי הקונטקסט, מי המומחי קונטקסט, שיודעים להגיד לך איך משלבים את כל המטרות ה-SDG האלה, אנשים שרואים את עצמם כמייצגים את האג'נדה של האום. אז הם עכשיו הנביאים הגדולים, הם עכשיו קלודין גיי, שתגיד לנו מה הקונטקסט הנכון. כי הם תופסים את עצמם באמת, כי זה דבר שקשה לצפוס, הם באמת רואים את עצמם בתור, הם כאילו רואים את עצמם כמו שהקולוניאליסטים אירופאים ראו ילידים באמריקה. אותו דבר, זה אותו דבר. הם חושבים, אם אתה אומר להם משהו, הם מסתכלים עליך מגובה של קילומטרים. כאילו, זה התפיסה שלהם. טוב, נו, אתה עדיין, אתה כלוא בתוך הנורמות שלך. בתוך המסורות שלך, נכון, בתוך חשיבה ביקורתית ולא פדגוגיה ביקורתית, יש כאלה שגם יודעים להבחין ביניהם, יש כאלה שמבינים, באמת, שמבינים שחשיבה, בהינתן חשיבה ביקורתית, אמיתית, כלומר ראיות, ניסוח בהיר בלוגיקה, לא תהיה מהפכה מרקסיסטית. כאילו, הם לגמרי נגד רציונליזם. ולכן צריך למגר חשיבה ביקורתית. אני יכול לקרוא את הציטוט הזה, אבל זה מאמר מ-2020, שאישה בשם אליסון ביילי, שממש מביאה ציטוט שאומר, אם נשמר על חשיבה ביקורתית, זה הכלים של האדון, הראיות, ניסוח בהיר לוגיקה, זה האדון, כלומר חברה קיימת, ולא נצליח ככה לעשות מהפכה מרקסיסטית. אז תמיד כשאני מתווכח, יצא לי, שמחתי, לעשות דיונים עם מרקסיסטים, ובשלב ראשון הם תמיד באים אליך ביומרה המקצועית. אני מומחה אני מקצועי לדננה. עכשיו, אם אתה מדבר בשפה הרציונלית ומראה סתירות מופרכות מאוד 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 עמוקות, אז יגידו לך לא. אנחנו מעבר לרציונליות. לוגיקה פה לא עובדת, כי יש פה קונטקסט, שבעצם רק אני יודע. אז השלבים, בשלבי הצדקה, אם הם יכולים, יגידו, יש לי סמכות מקצועית, אני מומחה אבל אם השיח כן יתקדם עמוק לרציונליות, לרגע, אבל אם ילחדו ברגע הנכון, זה לא עובד, אז יעברו טוב, רציונליות, אתה יודע, זה גישה נמוכה, צריך גישה יותר פתוחה, יותר ניואנסים, יותר קונטקסט. תראה, אבל קצת קשה לי עם כל הבהירות הזאת שקיימת אולי בינינו, כי אנחנו מתעניינים בתחום ומודעים לו, אבל מה הורה בסופו של דבר יכול לעשות, או מה המסר שיוצא מפה לאקטיביסטים במרכאות כפולות השמרנים, שרוצים שהילדים שלהם לא יואבסו בזוהמה הזאת? מה אנחנו יכולים לעשות? אוקיי, אז באמת שאלה באמת מאוד קשה. התמקדתי, באמת היה לי יותר קל לעסוק במה שהכי קרוב לבאר המורעלת, כי כשהולכים ממש לכתבי היסוד של מה שקראנו לו המעגל הפנימי, מאוד ברור המהלך, כי הוא כן כתוב במפורש.
אצל מרקס או ג'ודס באטלר, ואחרי זה גם באונסקו, עם ה-SEL 4SDG, שזה ברור שלמידה רגשית חברתית נועדה כדי לקדם אג'נדה פוליטית והיא לא לטובת הילד, אבל כמו שאמרתי גם, כשזה מחלחל כלפי מטה, אז הרבה אנשים הם כאילו, שאין להם שום כוונות זדון, מקדמים את הדבר הזה, ובאמת, הם באמת לא מבינים מה הם מקדמים. אז נגיד, שלב ראשון בחדירה של SEL, אפילו לפי מסמך של הכנסת, כשהגיע לתל אביב, השלב הראשון שהם אומרים זה, הקניית השפה של SEL. עכשיו, כשזה השלב הראשוני, אז מדברים איתך בשפה של SEL, ולוקחים דברים שאתה מאמין בהם, כמו נגיד עידוד סקרנות, ברור שכולנו בעד עידוד סקרנות, ואז יגידו לך, זה SEL, כולנו כבר עושים SEL, ואז אתה לא יכול להתנגד, אין לך שום סיבה אפילו לחשוב להתנגד. אבל אז ככה, נגיד מה עצה מאוד פשוט, רעיון פשוט. אם אומרים לנו שזה כבר מה שכבר נעשה, שכולנו כבר בעד עידוד סקרנות ורגישות, אז צריך להגיד ככה, אז לא צריך מושגים חדשים. לא צריך. האם אתה יכול לנסח SEL בצורה שלא כוללת את המילה SEL? יהדר. יפה. עכשיו בוא נעשה את זה, ולא את המושגים החדשים האלה. אם מישהו אומר פדגוגיה ביקורתית, מה זה? אתה יכול להסביר לי מה זה פדגוגיה ביקורתית? אוקיי, אז בוא נעיף לכל הרוחות את המושג החדש הזה. לפתח חשדנות עמוקה כלפי מושגים חדשים. כי המושגים החדשים הם נועדו לכתחילה להחליף משמעות בהמשך. אתה תקבל את ה-SEL ותגיד, וואו, זה נפלא, זה נהדר, ופתאום תגלה עוד 2, 3, 4, 5, שפתאום יש לך, SEL בעצם אומר משהו אחר. ויש לך גם, מאיפה יגיעו גם מומחי ה-SEL, לחדר המורים, להשתלמויות, מאיפה הם יגיעו, מי יביא אותם, מאיזה אג'נדה הם יביאו, את האג'נדה שאנחנו לא רוצים. אז לא למושגים חדשים. הכל בסדר עם המושגים הקיימים, להתבסס עליהם. SEL, אם הוא אומר משהו טוב, תיקח את המשהו הטוב, תעיף את המושג, לא צריך אותו. ואם הוא אומר לגבי חנוכה, שבעצם זה חג של הדרת נשים, אז תגיד, אוקיי, זה פשוט מרחיק אותי מחנוכה, אני אוהב את החנוכה, אני רוצה שהילדים שלי אוהבו את חנוכה, ביי ביי מומחית השתלמויות שעוזרת לי לשנוא חגים. נכון, מי שמדברת בשם הפתיחות, לקדם, אז התשובה היא לא, אין פה קידום פתיחות, יש פה קידום אג'נדה שתשמעי חגית גורזי, ואני כבר יודע מה האג'נדה, כי אני קראתי ראיתי את זה בספר שלך, שאת יודעת שפדגוגיה ביקורתית מגיע מאסכולת פרנקפורט, הנאו-מרקסיסטית. אנחנו כבר יודעים מה את מייצרת פה. צבי שלם, תודה רבה על השיחה השלישית בסדרה שלנו, ואנחנו עוד נמשיך אותה בהמשך הכוונה לציבור המאזינים, מה אפשר לעשות לא רק באמת להגיד אוקיי רעיונות חדשים, אנחנו נגד שזה רק צעד ראשון, אלא באופן כללי לנסות לראות איך אנחנו פועלים במערכת הזאת, גם בלי להיות בקיאים בספרות מרקסיסטית כמוך. תודה על ההקרבה שאתה מקריב כל כך הרבה מהאינטלקט שלך ברפש הזה. כן, תודה. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ו60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, נחכה לכם.